הבטחנו אגף החקירות. כן, מוסף שהיה ככה מעט לעת רנדומלי והפך להיות די קבוע. כן, ונראה שכך זה יישאר גם בחודשים הקרובים. שוב שלום לפרשננו וכתבנו וראש ראשי תחומנו. מוטי גילת, אתה פתחת את חדשות השבוע עם כותרת די מטלטלת. תיק 3000 הולך וקורס. עד המדינה לא מספק את הסחורה, זה העניין? המילה הולך וקורס קצת, יש בה קצת הסתחפות. אוקיי. אבל בהחלט עד המדינה לא מספק את הסחורה במובן של השורה התחתונה לגבי כמה מקרשי הפרשה הזאת. עכשיו בואו נתחיל מלמעלה. נסו עיניים לביבי נתניהו, לבנימין נתניהו, לראש הממשלה. יש לו את הצרות שלו, הוא שקוע בבור החשדות בתיק 1000 ובתיק 2000 עד סבר. בתיק הזה הוא מחוץ לתמונה, יש גדר שאי אפשר לחצות אותה, יש חומה שאי אפשר לדלג מעליה. אין ראיות, נכון לעכשיו אני מעריך כרגע, שלמרות ההיגיון והשכל הישר שדיברנו עליו פה 1000 פעם, הוא לא יוזמן לחקירה, אפילו חקירה פתוחה. אגב, גם נכון לשלב הזה, לא הוגשה בקשה, כפי שאתה אומר, ליועץ המשפטי הממשלה, לזמן לעדות לא את ראש הממשלה ולא את השר שטייניץ. אוקיי, ונתקדם, דוד שמרון. מצבו פחות טוב, אבל אומרים לי, מוטי, הוא יצא מהתיק הזה הערכה עם שריטות. לא צדיק אמור, אבל תזכרו שהוא גם הוא לא עובד ציבור, הוא אזרח, יש פה איזה, בנו איזה, ניסו לבנות איזה קונסטרוקציה משפטית. מצבו יחסית טוב בתיק הזה, והערכה היא שיצא ממנו. אבריאל בר יוסף, סיפור מדהים. זה אחד האנשים שבנו עליו, ראו אותו איש מרכזי בפרשיות האלה. אבריאל בר יוסף טען לאורך כל הדרך, לא קיבלתי שוחד בניגוד לעד המדינה. אבריאל בר יוסף היה 50 שעות בחדרי החקירות, מעצרו אורך 3 פעמים, נטען כאילו יש תשתית להשאיר אותו במעצר, כנראה שהטענה הזאת לא בדיוק מדויקת. בא עד המדינה ואומר, הבטחתי לו מיליונים, הבטחתי לעתיד, אם וכאשר וכל ההמשך הידוע. אין לו בדל ראיה, הקלטה, עד ששמע, משהו, פתקה, דבר קטן שהוא... או העברת כספים. או העברת כספים, כלום, לא חשבון בנק, לא בארץ, לא בחו"ל, לא בחו"ל, והערכה היא שהאיש יחלץ מהתיק הזה. ייתכן שהוא יועמד לדין בעבירה של מרמה והפרת אמונים, עבירה הרבה יותר פחותה מסיפור השוחד הכבד של המדינה. זאת אומרת, השיטה להגיד, הבטחתי, הבטחתי, פה אין ראיות, מה לעשות? ומה עם מפקד השייטת לשעבר? יש לנו את שי ברוש, מפקד השייטת, גם מצבו נכון לעכשיו, טוב, הוא מכחיש, הוא קיבל כספים, נכון, הוא טוען, קיבלתי במסגרת לגיטימית, חוקית, אני אומר משהו, בפשיטה על ביתו מצאו ראיות שמחזקות את גרסתו ומחזקות את אבריאל בר יוסף. לא אפרט, אבל אני אומר, מצאו ראיות ממש בביתו חשובות מאוד. עכשיו, יש לנו בכל זאת, לא צריך לשפוך את התינוק כולו עם המים, יש פה... לא, כי בינתיים זה מרגיש שלא יהיה כלום, כי לא היה כלום, או לפחות לא היה כמו אני שחשבו. אני האחרון שאומר לא היה כלום, כי התיק הזה הוא תיק, וטוב שחקרו אותו, זאת... וטוב שחוקרים אותו. מי בכל זאת נמצא במרכזו של התיק? היום בראיון ברשת ב', מדובר בתיק שהוא מהחמורים שהיו כאן, והוא אפילו נושק לבגידה במולדת, מילים של יאיר לפיד. אין לפיד. שום ספק שהתיק חמור, אמרנו את זה פה, כאן באולפן, אבל אם הוא חמור, אז למה לא מצליחים לתרגם את זה לסעיפי אישום הרבה יותר, או לפחות לממצאים הרבה יותר חמורים, או שישנם כן אנשים שנמצאים עדיין במרכזו של התיק, והגישה כלפיהם היא שונה והרבה יותר חריפה? תראה, קודם כל חוקרים בעוד מישורים בנוסף לעד המדינה. אבל מדברים על עד המדינה, על מה שהוא סיפק נכון לעכשיו. הוא רצה, הוא עמד בדיבורו, הוא מסר מידעים כאלה ואחרים שחלקם אומתו ב-100%. אבל תראו את הסכומים, תראו את, את העסקאות המצחיקות ב-30,000 שקל. איפה התיק הזה חזק בכל זאת? התיק הזה בכל זאת חזק בסיפור של דוד שירן, ראש המטה של שטייניץ לשעבר, מנהל לשכת ראש הממשלה לשעבר. ראש הסגל, מנהל לשכת ראש הממשלה, כן. יש לנו את מודי זנדברג עם ה-100,000 שקל שוחד, שלפי הערכתי עוד פעם, התיק הזה לא יוגש כשוחד, אלא כנראה כמרמה. יש לנו את התיק של מפקד חיל הים, האלוף צ'ייני מרום, אליעזר מרום, שנחשב כתיק שמבחינת גורמי החקירה בשל, יהיה בשל לכתב אישום.
יש לנו את גרי חכים, גיסו של שטייניץ. שנחקר השבוע. שנחקר השבוע, ששוחרר אבל למעצר בית, שהוא ויועצים אחרים נחשפו בעזרת עדותו של צחי ליבר, עוד יועץ של שטייניץ. כן. צחי ליבר בשלב מסוים פתח את הפה. עכשיו אני אומר כאן, יומיים לפני שהוא שיתף פעולה עם המשטרה ואישר כל נחשדות, הגיע למשטרה מידע שקושר אותו עם פרשיות אחרות, עם פרשה של גוף ציבורי גדול. אני לא יודע אם המשטרה באה אליו, הניחה בפניו את המידע החדש הזה ושברה אותו, או שללא קשר בצירוף מקרים הוא החליט לדבר, הוא דיבר, הוא מסר מידע, הוא פתח את מה שנקרא תיק הפריימריז של שטייניץ. אגב, שטייניץ שוב מחוץ לתמונה, נכון לעכשיו, אין אף עד שקושר אותו באופן ישיר למעשים פלילים. אבל זה עשוי לסבך מאוד את גרי חכים, שתמיד ניהל את מערכות הפריימריז של יובל שטייניץ. גרי חכים, הכינוי שלו הוא אכן אפל החדש. אנחנו יודעים גם שזה ייקח עוד הרבה זמן, רועי ינובסקי, נכון? נכון, תראו, גל המעצרים הנוכחי, בסופו של דבר, אחרי עדות עד המדינה, מה שמכונה גל בית, גל א' היה הרי לפני חודש וחצי, הוא נגע בשורה של מתווכים, יועצים, אנשים שהם לא עובדי ציבור, הם התעסקו בעברות הכספים. אבל באמת נוצר איזשהו סימן שאלה גדול מאוד, כי מצד אחד, גנור מייצג חברה זרה שעושה עסקאות במיליארדים עם מדינת ישראל, והוא מצליח, הוא מצליח בסופו של דבר לאשר את העסקאות האלה. מצד שני, העסקאות האלה מאושרות על ידי מקבלי ההחלטות, גם ראש הממשלה, גם הקבינט, אנשים שמרימים את היד ומאשרים את העסקאות האלה במיליארדים, וגנור אומר, אני עשית את זה בצורה מושחתת, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לגל המעצרים הזה, ומה שאנחנו כאן רואים זה ראיות מאוד מאוד חזקות נגד אותם מתווכים, וראיות מאוד חלשות נגד מה שנקרא מקבלי ההחלטות. הראיות החזקות ביותר בצד של מקבלי ההחלטות זה דוד שרן, שהוא רק העביר מידע, אבל הוא לא הצביע, אין לו שום סמכות בעניין הזה. הוא לרוחב, לא למעלה. ולכן יש פה חור מאוד גדול. ועל זה אומרים גורמי האכיפה. החקירה הזאת עכשיו היא בראשיתה. אנחנו מודעים לדבר הזה. יש סיבה שבינתיים אלה אנשים שנחקרים. יש עוד הרבה מידע שצריך לאבד אותו בגלל אותם קשיים בתיק שהזכרנו. כמה זמן זה יכול לקרות? זה יכול לקחת כמה חודשים, זה יכול לקחת אפילו שנה, וצפויים עוד חיקורי דין בתיק, גבייה של עשרות עדויות. יהיה גם גל מעצרים נוסף, אבל עוד פעם, לאו דווקא מדובר באותם מקבלי החלטות, באותם אנשים שאנחנו ראינו אותם בסופו של דבר גם בתחקירים שהופיעו בתקשורת על הפרשה הזאת, אלא באיזשהו, כמו שמוטי אמר, הליכה לרוחב. וזה ייקח זמן, זה ייקח עוד... רועי ינובסקי, כתבנו למשטרה, תודה. יואב קוקובסקי. כן, ראש הממשלה לפחות השבוע מעביר במהלך תדרוכים שהוא מקיים בשיחות שלו בחוץ לארץ עם הכתבים, מסרים מאוד מאוד ברורים למערכת הפוליטית ולמערכת אכיפת החוק, לא מפזר את הכנסת, לא הולך לבחירות, וזה כדי לסמן גם לחוקרים, אני לא חושש, הדבר הזה בעצם... זה היה לפני הסערה הפוליטית עם בגץ. זה היה לפני בגץ, אבל בגץ בוודאי שלא יחליש אותו פוליטית. מני נפתלי היום מדבר בפורום מג'די, שזה פורום ציבורי בכפר סבא, ואומר את הדברים הבאים. הוא קודם כל מבטיח, ההפגנות נגד היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט יימשכו, והוא שם שני תנאים, אחד, או שמנדלבליט מתפטר, או שמוגש כתב אישום נגד בנימין נתניהו. ובמהלך השיחה שם עם אנשים, הוא אומר את הדברים הבאים, הוא אומר, שרה נתניהו אמרה לי שפדיון הבקבוקים, שימו לב, זאת אמירה, ניתן לציבור לשפול. היא אמרה, פדיון הבקבוקים נועד לממן את קניית הווילה בקיסריה. נשמע כמעט מופרך, אבל זה הדבר שהוא אומר אותו היום לאנשים שנמצאים ושומעים אותו, והתגובה שבאה מלשכת ראש הממשלה היא הדבר הבא. למה רק הווילה בקיסריה? אולי הבקבוקים הממוחזרים שימשו גם לקניית צוללת שישית. אין גבול השקרים של מני נפתלי, זוהי התגובה של שרה נתניהו. אז גם זה מגיע למחוזות הללו. החקירות לפחות יימשכו בעניינו של נתניהו, הוא מפגין לפחות כרגע, כן. הכל, עסקים כרגיל. תודה רבה, יואב קרקובסקי. תודה רבה, מוטי גילה, צורי ינובסקי, תודה.